היום ההוא קראת השם את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מן נהר מצרים, עד הנהר הגדול נהר פרת, את הכיני ואת הכנזי ואת הקדמוני, את החיטי ואת הפרזי ואת הרפאים ואת האמורי ואת הכנעני ואת הגרגשי ואת היבוסי. אנחנו ברכס הר דב עם כוח של גבעתי שמגן עלינו בתוך המובלעת בדרך להר הבתרים. איזה התרגשות. אנחנו עכשיו נמצאים בהר דב, ואנחנו מחלקים אותו לשני חלקים. יש לנו הר עליון, הר תחתון. זאת אחת הגזרות הכי מסוכנות באזור, נכון? זה אחת הגזרות הכי מסוכנות, הכי מורכבות. לא מותר לאזרחים להיכנס לכאן. אם יש האזרחים שמתאמים מולנו לפני, אנחנו מכניסים אותם תחת הבטחה מלאה, כוח שייתן מענה לכל תרחיש, לכל רע שיקרה. אנחנו עולים עכשיו לחלק השני של הר דב, נפתח לנו את השער ונמשיך תנועה. אנחנו עצרנו לנקודה שלוקחת אותנו בדיוק לנקודה של הר הבתרים. מה שאתם רואים, יש את הכוחות של המסייעת שאבטח אותנו למשך כל התנועה. מעולה, יאללה, מתחילים, איזה כיף. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק. כמה זמן אנחנו צועדים? זה מתחיל להיות מסובך פה. אני מעריך שמשהו כמו 5 דקות מפה אנחנו נהיה בנקודה, ויש מה לראות. לא סתם כנראה נבחר המקום הזה. אוקיי, עוד 5 דקות מגיעים להר הבתרים, אני כבר ממש מתרגש. חוצה את העיר, עולה על ההר, ממשיך על הים. אני יודע שאנחנו בדרך לאתר קדוש, אבל גם הדרך לכאן היא מאוד מאוד מיוחדת. תראו את הנוף המדהים הזה, לבנון שם, ישראל, סוריה בצד השני. יש פה טבע קסום, יש פה שקט, אין אנשים, יש פה סימנים להמון חיות בר. וזאת פשוט מקום מדהים, בלי קשר לזה שאנחנו הולכים לבקר באתר מיוחד, פשוט הדרך היא מדהימה. כמו שאני בטירונות, הם הולכים כל כך מהר, נשארנו בלי הבטחה, יאללה, חכו לי! טוב, יאללה, קדימה, חבר'ה, עוד שנייה מגיעים, סוף העלייה והגענו. עדי, עוד כמה זמן, אני גמור. ממש תסתכל, יש את הכיפה שאנחנו רואים מולנו. דקה, פחות מדקה, הגענו לאופן. הכל מתחיל בספר בראשית, פרשת לך לך, אחרי המרדף של אברהם, אחרי 4 המלכים, הקרב שקורה ממש פה בדן למטה. הוא אומר לו, במה ידע כי ירשנה? איך אני יודע שאני ירש את הארץ הזה דרך? זאת אומרת, הוא לא כל כך בטוח במה שהולך לקרות בעתיד. הוא רוצה איזושהי הוכחה חד משמעית, משהו פיזי. פה בעצם הקדוש ברוך הוא עובר בין הבתרים ומבטיח לאברהם שאחרי שהם יהיו 400 שנה בארץ לא להם, גר יהיה זרחה בארץ עולהם ועבדו וירדו אותם 400 שנה, וגם את הגוי אשר יעבדו, דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. והוא מפרט לו בהמשך גם כן את הגבולות שיהיה לאותה ארץ. הכל לפי המסורת קרה כאן. עלינו על גג המבנה העתיק, וסוף סוף אפשר לראות את הנוף המרשים, לראות את כל מה שהאל הבטיח לאברהם. אתה יכול לראות מהחרמון, דרך עמק שניר, רכס הרי נפתלי, ודרומה, את כל ארץ ישראל היפה. זה מבטא את המילים לזרחה, נתתי את הארץ הזאת. אתה גם קצין, גם רב, עומד במקום שבו האל הבטיח לאברהם לרשת את הארץ. איך אתה מרגיש? תשמע, זה מרומם, זה נפלא. אני חושב שיש בידי את הזכות הגדולה לשלב גם את ההגנה על עם ישראל שלנו היקר, גם לאחוז בארץ במלוא מובן המילה, להגיע למקומות ולחוות את הדברים הכי טובים שיש. וואו, מה זה? מים, מעיין. יש פה מעיין. מה זה המקום הזה? זה הסמל השלישי של המקום הזה של הר הבתרים, בהחלט בריכה קסומה. מים שמתנגסים מכל השלגים שיורדים מהשכנות לחרמון. בהחלט מקום מרשים.
בגלל שאנחנו נמצאים במובלע צבאית ואזרחים לא מורשים להסתובב כאן, הטבע מאוד חזק, מאוד פראי. יש פה עץ אלה בין מאות ואולי אלף שנה. זה אחד מסמלי המקום. עץ עתיק ומרשים שמוכיח שיש פה משהו קצת חריג בנוף. כשאתה מצרף את זה עם בריכת המים והמבנה העתיק, אנחנו בהחלט יכולים להבין למה שערכו שזה המקום שבו קרתה ברית בין הבתרים, בין אברהם אבינו לקדוש ברוך. איך אתה מרגיש בהר הבתרים? מצוין, להתחבר קצת ליהדות, למקומות קדושים שקדושים לנו. כיף לראות את כל המקומות שרק שומעים עליהם בסיפורים בתנ"ך, בשיעורי תנ"ך בבית ספר, יוצאים ורואים אותם מול העיניים. באמת כיף גדול להיות פה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אמן. אני חושב שכמו שהגזרה הזאת היא מאתגרת, ובתוך גזרת הגליל, זרדוב הוא המושא הכבד ביותר שמתייחסים אליו ברצינות, גם מבחינה היסטורית זכינו שבגזרה הזאת יש לנו פה אבן דרך של למעלה מ-4,000 שנה, עם סיפור תנכי מדהים, שמסביר לכולנו כמה עוד יותר חשוב לשמור על המקום הזה, ולהגיע לפה, לדבר על זה, לראות את זה, זה דבר נפלא. רגע לפני הסיום המרגש של הסיור בהר הבתרים, רציתי להגיד המון המון תודה על המסייעת של רותם, על ההבטחה. תודה רבה לכם שבאתם לבקר. אני רוצה להגיד שאנחנו נמשיך להבטיח ולא ניתן לאף אחד לפגוע ברבנות של מדינת ישראל. הייתם מסייעת!